שהיה אדם אחד פעם היה הולך במדבר, והיה צמא, והיה רעב, ורוצה קצנצן, ומשתגע. פתאום הוא רואה איזה אילן גדול. וואו, הוא תפס צן, הוא רואה שעליו פירות. איזה פירות, השתבח שמו, ומתחתיו עמד של מים עוברת. אכל מהפירות, שתה מהמים, ושכב בצילו של האילן. מה הוא אמר אחרי שהוא קם משם? הוא אומר לעץ ככה, אילן, אילן, עץ, עץ, במה עבריך? אם אני אברך לך שיהיה לך פירות מתוקים, פירותיך מתוקים, שיהיה צילך נאה, יש צילך נאה, שתי עמת המים עוברת תחתיך, עוברת המים תחתיך, מה? אלא, יהי רצון, זה מה לברך אותך, שכל פירות שיצאו ממך יהיו כמותך. הלוואי שכל הפירות יהיו כמוך, שכל פרי שיצא ממך יהיה לו צל טוב, ופירות מתוקים, ועמת המים תעבור תחתיך. צל, כמותי צל ביום חם, כולם מבינים כמה הוא דבר נצרך, כמה הוא דבר מענג, כמה הוא דבר... וואו, תודה לשם, קצת צל, וואי, נשרף לי המוח. היום רבותיי, זה ימים של שמש קודחת. שמש קודחת. למה אני קורא לזה שמש? כי אני לא יודע לקרוא לזה, אני יודע מה חז"ל קראו לזה. כתוב בפסוק, אל תראו לי שאני שחרחורת, ששזפת נהיה שמש. כך כתוב בשיר השירים. מה זה? מה זה הפסוק הזה? אל תראו לי שאני שחרחורת, ששזפת נהיה שמש. אומר המדרש, עם ישראל אומרים לגויים, תראו, אנחנו שחורים. אז אתם אומרים, בואי, היינו מלוכלכים גם בעבירות. אבל עם ישראל אומרים, אל תראו לי שאני שחרחורת. יש, בן אדם נולד, שחור, קושי. הוא נולד כזה. אפשר להחליף את הקושי בצבע אחר? לא יעזור. כמו שהלבן לא יכול להיות קושי, גם קושי יכול להיות לבן. היה הפוך קושי עורו, לא יכול. נשאר, הוא שחור, הוא נשאר שחור. זה ככה, זה הטבע, ככה ברא אותו השם. רבותיי, אי אפשר להפוך אותו. אבל אדם, שאני אשאל אתכם שאלה, מציל, עובד בחוף, הוא מטבעו, צבע עור נורמלי. עובד בחוף, אתה רואה את המציל, נהיה חציל. קיבל צבע שחור. שאל אתכם שאלה. תשאיר את המציל הזה כל תקופת החורף בבית, מה נהיה ממנו? חוזר להיות לבן. למה? כי הפיגמנט של האור שלו הוא לא צבע שחור, הוא רגיל, רק הוא שחר מהשמש. אל תראו לי שאני שחרחור, אתם אומרים עם ישראל לאומות. אתם דומים לקושים. בטבע שלכם אתם גויים אסואד, שחורים, רעים. אבל אני שחרחורת ממה ששזפתני השמש, השמש השחירה אותי. מי זה השמש? אומרים הרי המדרש, השמש זה אומות העולם. אתם קלקלתם אותנו. אנחנו התקלקלנו מהמעשים שלכם, מהטלוויזיה שאתם המצאתם, מהאינטרנט שאתם המצאתם, בכל הטינופת שאתם המצאתם, הספורט והכדורגל, זה הכל בא מגויים. רבותיי, לעם ישראל אין את הדברים הללו. עם ישראל אמונים על בתי כנסיות ובתי מדרשות. עם ישראל לא היה משעמם להם, מה פעם נקראים עם הספר.